אחים יקרים, שלום לכולם. אני רוצה, בעזרת השם יתברך, לתת לכם טיפ. אתם יודעים, כולנו עוברים ניסיונות בעולם הזה. משברים, גלים, איך אומר דוד המלך, משבריך וגליך עליי עברו. הכלל הגדול ביותר הוא שאין ייאוש בעולם. אסור להתייאש. לא משנה מה, אסור להתייאש. אדם שהוא מתייאש, הוא טיפש. תזכרו את המשפט הזה. אדם שהוא מתייאש, הוא טיפש. הוא כאילו אומר, אני כלום, אני אפס. וחס ושלום להגיד כזה דבר. אני רוצה לספר לכם סיפור. מה זה אין להתייאש משום דבר? היה איזה אחד שהיה מוכר אבטיחים. אתם זוכרים שאנחנו היינו ילדים קטנים, אז זה היה עובר ברחוב, בשכונה, אחד עם עגלה עם אבטיחים. אבטיח אחד הוא אמר לסכין, אבטיח אחד הוא אמר לסכין, אתם זוכרים את זה? וכל השכונה הייתה יורדת למטה, תביא לי אבטיח, תביא לי אבטיח, תביא לי אבטיח. בקיצור, הגיע הוא עם העגלה, אבטיח אחד הוא אמר לסכין, אבטיח אחד הוא אמר לסכין, התחיל למכור אבטיחים, יצא אחד מקומה רביעית, אומר לו, הלו, סגור, סגור את המגפון, פנה את השטח, אני אחרי לילה, אני רוצה ללכת לישון. אומר לו, אבטיח אדום על הסכין, לא יעזור לך כלום, אני באתי למכור, זה הפרנסה שלי. אומר לו, תשמע, אני אחרי לילה, אחרי עבודה, אני רוצה לשים את הראש, תן לי לישון, תן לי לנוח. אומר לו, אני מזהיר אותך, אם אתה לא מפנה את השטח, אתה לא הולך מפה, אני שובר לך את כל הבטיחים. הוא לוקח את המגפון, אבטיח אדום על הסכין, שם עליו פז, ממשיך למכור הבטיחים. הוא אומר לו, תשמע, התראה האחרונה, אם אתה לא הולך מכאן, אני יורד עם פטיש. 5 קילו, שובר לך את כל הבטיחים. אומר לו, אבטיח אדום על הסכין. הוא התעצבן, ירד מקומה רביעית עם פטיש 5 קילו, בא לעגלה, התחיל לפוצץ את כל הבטיחים. טח, טח, נותן מכות, שובר את כל הבטיחים, פוצץ את כל הבטיחים. הוא הסתכל, לקח את המגפון, התחיל לצעוק. גרעיני אבטיח בזיל הזול, גרעיני אבטיח בזיל הזול. היה יכול להיכנס לדיכאון. אני שואל אתכם, איך הוא היה צריך להגיב? הוא היה יכול להיכנס לדיכאון, הוא היה יכול להיות עצוב. בונה, הלכו לי כל אבטיחים, מה אני עושה עכשיו? אבל לא. אמר, הלכו אבטיחים, אבל מה נשאר? גרעיני אבטיח. לפעמים בן אדם והביתה אין מה לאכול. רעב, אשתו לא הספיקה להכין לאכול. הוא אומר, מה אני אוכל? בוא, מחפש בסירים, הוא רואה כל הסירים, סיר הסירים אשר לשלמה, כל הסירים ריקים. הוא אומר, מה אוכלים? טוב, אין משהו לאכול. אין איזה תבשיל, אין איזה לחם, איזה משהו. כך הוגיה. אין הוגיה, כך פרי. אותו הדבר בעבודת השם. אותו הדבר ברוחניות. לפעמים בן אדם אומר, אני רוצה ללמוד גמרא. אני רוצה ללמוד משנה. קשה לו. הוא מתחיל ללמוד, 2 שורות, 2 מילים, נשבר לו הראש, הוא לא מבין כלום, לא זוכר כלום, לא יודע, לא מבין כלום. הוא אומר, אללה, אין לי כוח ללמוד. אני סוגר את הספר ויוצא, אני הולך מפה. לא נכנס יותר לבית כנסת, לא נכנס יותר לבית מדרש. לא הולך בגמרא, תתפוס ספר תהילים. דברים קלים. קח חוק לישראל, תלמד משהו, תקרא משהו. העיקר לא להתייאש בעולם כלל. מי שמתייאש, הוא טיפש. תדעו לכם את זה ככלל לכל החיים כולו, כולם. ובעזרת השם יתברך, תיקחו את זה איתכם, ותעבירו לחברים שלכם, ותשתפו, ותעבירו הלאה לזכות את הרבים. זיכוי הרבים זה דבר עצום. אם יש תרופה למחלה, ואתה יודע שאתה יכול לרפות את החבר שלך ולא תיתן לו את התרופה, אז אתה חס ושלום רוצח אותו, כי אתה יכול לרפות אותו. כל מילה טובה, כל טיפ, כל איזה עצה של רבותינו, של חז"ל, שאתה יודע ממנה, ואתה לא מעביר אותה הלאה, חס וחלילה שלא ייחשב לנו חס וחלילה, לא תעמוד על דם רעך. תשתפו, תעבירו הלאה, ובעזרת השם שלא נתייאש אף פעם בחיים שלנו. אמן כן ירצו.